לאחר שבסרטון הקודם למדנו לגבי כלל הסנדוויץ', נראה הפעם שימוש בו. נראה בעזרתו שהגבול, כש-x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x, הוא 1. הציפייה כבר גדולה, כי הזכרנו את זה כבר הרבה פעמים. אז בואו נעשה את זה. נתחיל בטריגונומטריה, ובעצם זאת תהיה הוכחה חזותית. נסרטט את מעגל היחידה בתוך מערכת צירים. נשתמש בצבע אדום. נסרטט מעגל גדול בשביל הנוחות. אוקיי, זה טוב מספיק. עכשיו הצירים. זה יהיה ציר ה-Y. ועכשיו ציר ה-X. אוקיי, אז זה מעגל היחידה שלנו. עכשיו נכניס עוד כמה קווים לשרטוט. נשרטט רדיוס בערבי הראשון. ונמשיך אותו כך שיעבור את שפת מעגל היחידה, נגיד עד כאן. נשרטט עוד כמה דברים כדי שהכל יהיה מוכן להוכחה. לא ככה, בדיוק מהנקודה הזו. אוקיי, עכשיו בדיוק כאן נעביר עוד קו ענך. אוקיי, ועוד אחד כאן. מצוין, עכשיו אנחנו מוכנים להתחיל. זה מעגל היחידה, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שזה מעגל בעל רדיוס באורך אחד, כלומר המרחק מפה עד לפה הוא אחת. עכשיו נגיד שזו זווית של x רדיאנים. מה האורך של הקו הזה? ובכן, ההגדרה של סינוס x היא שיעור ה-y של נקודה כלשהי על מעגל היחידה. אז הקו הזה יהיה סינוס x. נסמן חץ כדי לא לתפוס הרבה מקום. אז הקו הזה הוא באורך של סינוס x. עכשיו נשאל שאלה קצת יותר קשה. מה האורך הזה? כן, הקו הזה. נחשוב על זה רגע. מה זה טנגנס? נזכר רגע בהגדרה של טנגנס במשולש ישר זווית. טנגנס שווה לניצב מול הזווית חלקי הניצב ליד. אז מה זה טנגנס x? נסתכל על משולש ישר זווית המתאים, ואנחנו רואים שזה יהיה האורך הזה ממול חלקי הניצב ליד. רואים? אז אנחנו נסמן את הניצב שמול הזווית בתור O, בתור opposite, והניצב שליד הזווית זו הרי צלע במשולש הגדול, זה ניצב. זה מעגל היחידה, ולכן המרחק מכאן לכאן הוא אחת, נכון? זה שוב רדיוס, לכן זה אחת. עכשיו הניצב מול הזווית חלקי הניצב ליד זה טנגנס X. אבל הניצב ליד שווה 1, כלומר הניצב מול שווה לטנגנס x. דרך אחרת להגיד את זה שטנגנס x שווה לאורך הזה חלקי 1, כלומר האורך הזה שווה טנגנס x. נכתוב את זה בשרטוט. טנגנס x. עכשיו נסתכל על כמה שטחים בשרטוט הזה. הסרטוט אולי קצת קטן, אבל אנחנו נסתדר. דבר ראשון, נסתכל על משולש יחסית קטן. המשולש הזה כאן. נסמן אותו בירוק. הנה. אוקיי, אז המשולש הזה כאן בירוק, מה השטח שלו? זה יהיה חצי כפול צלע, כפול גובה לצלע. למשל חצי, כפול הרדיוס שהוא אחת. נכון? זה המשולש הזה. עכשיו, מה הגובה שלו? לפני כמה רגעים חישבנו שהגובה לצלע הזו שווה לסינוס x. אז כפול סינוס x.
אז זה היה המשולש הירוק. עכשיו נסתכל על עוד שטח. נסמן אותו בצבע אחר, באדום. מה השטח של הגזרה הזו? החתיכה הזו מהמעגל. הצבע לא בולט מספיק. הנה, הגזרה הזו. זה, הקו הזה על הקשת. זה שטח קצת יותר גדול מהמשולש שבדיוק חישבנו, נכון? הוא תמיד יהיה קצת יותר גדול, כי הוא כולל את האזור הזה בין המשולש והקשת, נכון? אז מה השטח של הגזרה? כן? אם הזווית הזו היא X רדיאנים, איזה חלק היא חותכת מתוך המעגל כולו? יש שני פאי רדיאנים במעגל שלם, נכון? אז מה יהיה השטח של הגזרה הצהובה? הוא יהיה שווה לחלק היחסי של X מתוך כל המעגל, כלומר X חלקי שני פאי רדיאנים. זה פשוט החלק היחסי של הגזרה. כן? אם היינו עושים את זה במעלות, זה היה חלק מתוך 360 מעלות, כפול השטח של המעגל כולו. זה נותן לנו את החלק היחסי מתוך המעגל. אז נכפול את זה עכשיו בשטח המעגל. מהו שטח המעגל כולו? שטח המעגל זה פאי כפול הרדיוס בריבוע. הרדיוס הוא 1, נכון? אז השטח של המעגל כולו הוא פשוט פאי. נכון? פאי 4 בריבוע, כשהרדיוס הוא 1, אז השטח של הגזרה הזו שווה ל... פאי ופאי מצטמצמים, זה יוצא x חלקי 2. אז השטח של המשולש שחשבנו קודם, המשולש הירוק, הוא חצי כפול סינוס x. זה היה השטח של המשולש הירוק. עכשיו, השטח של הגזרה, שהוא קצת יותר גדול, הוא x חלקי 2. עכשיו נחשב את השטח של המשולש הגדול יותר, המשולש הגדול הזה. זה אולי הכי קל. חצי בסיס כפול גובה, אז יש לנו חצי, הבסיס הוא שוב 1, והגובה הוא טנגנס x. אז סך הכל קיבלנו טנגנס x חלקי 2. עכשיו, אפשר לראות לפי הסרטוט, שלא משנה איפה נשים את הצלע העליונה הזו, המשולש הירוק תמיד יהיה בעל שטח קטן יותר משטח הגזרה, שתמיד תהיה קטנה מהמשולש הגדול. ננסח את זה באי שוויון. שטח המשולש הירוק, כלומר סינוס x חלקי 2, זה השטח של המשולש הירוק, הוא קטן מהשטח של הגזרה הזו, כלומר מחצי x, והם שניהם קטנים מהשטח של המשולש הגדול, נכון? שהוא חצי טנגנס x. האם זה נכון תמיד? זה נכון כשאנחנו ברביע הראשון. וזה כמעט נכון כשאנחנו ברביע הרביעי, רק שאז סינוס x נהיה שלילי, טנגנס x שלילי, וגם הזווית x היא שלילית. אבל אם ניקח את הערך המוחלט של כל ביטוי, זה יהיה נכון גם שם. כי גם אם הכל שלילי, כל עוד ניקח את הערך המוחלט, היחסים עדיין יהיו נכונים. המטרה שלנו היא למצוא גבול כאשר x שואף ל-0. הגבול יהיה מוגדר באופן כללי רק אם הוא יהיה קיים גם מצד החיובי וגם מצד השלילי. אז ניקח ערך מוחלט של שני אגפים. אם היינו מסרטטים את הצלע הזו כאן למטה, זה היה סינוס x, זה היה טנגנס x, וכל עוד ניקח את הערך המוחלט של הכל, זה יהיה אותו דבר כמו ברביע הראשון. אז ערך מוחלט של הכל. זה לא אמור לשנות שום דבר. תחשבו אולי למה זה יהיה נכון גם ברביע הרביעי. כן? אז יש לנו אי שוויון, בואו נראה איך אפשר לשחק איתו. קודם כל נכפיל את הכל ב-2 כדי להיפטר מהשברים. אז קיבלנו שסינוס x בערך מוחלט, קטן מ-x בערך מוחלט, שקטן מהערך המוחלט של טנגנס x. והערך המוחלט לא צריך לסבך אותנו. כן? האי השוויון המקורי שכתבנו היה לגמרי תקף עבור הרביע הראשון, אבל בגלל שחשוב לנו שיהיה נכון גם ברביע הרביעי, כדי שיהיה לנו את הגבול משני הצדדים, אז אנחנו צריכים את הערך המוחלט. הרי הסרטוט ברביע הרביעי הוא תמונת מראה של הרביע הראשון.
אז חזרה לבעיה. הגענו לאי שוויון, נמחה קצת מהחישובים הקודמים כדי לפנות מקום. עוד כמה רגעים. ננקה עוד קצת. אוקיי. עכשיו נחלק את כל האגפים. יש לנו הרי שלושה אגפים. אז נחלק את כולם בערך המוחלט של סינוס X. הוא מספר חיובי, אנחנו יודעים שכיוון סימני אי השוויון לא השתנו, נכון? אז סינוס X בערך מוחלט חלקי סינוס X בערך מוחלט זה 1. הוא קטן מ הערך המוחלט של X חלקי הערך המוחלט של סינוס X. וזה קטן מ מה קורה כשיש לנו את הערך המוחלט של טנגנס X חלקי הערך המוחלט של סינוס X. כן, אז יש לנו ערך מוחלט של טנגנס X חלקי ערך מוחלט של סינוס X. טנגנס זה סינוס חלקי קוסינוס. אז זה שווה ל... נחשב את החלק הזה כאן בצד. אז יש לנו סינוס חלקי קוסינוס, כל זה חלקי סינוס. עם ערכים מוחלטים. אז נוסיף אותם. אז מה יוצא? אז ערך מוחלט של סינוס מצטמצם עם ערך מוחלט של סינוס, ונשאר 1 חלקי הערך המוחלט של קוסינוס X. מרגישים שאנחנו מתקרבים לסוף, נכון? זה כבר דומה למה שרצינו, רק הפוך. אז בואו ניקח את ההופכי של כל הביטוי. מה יקרה? קודם כל, מה ההופכי של 1? 1 חלקי 1 זה פשוט 1. עכשיו, כשלוקחים את ההופכי של כל אי השוויון, אנחנו צריכים להפוך את כיוון הסימנים. אם זה לא לגמרי הגיוני לכם, תחשבו על זה ככה. למשל, אם נגיד שחצי קטן מ-2, ועכשיו ניקח את ההופכיים, נקבל ש2 גדול מחצי. זה הרעיון. אז אם אנחנו לוקחים את ההופכי של כל האגפים, אנחנו צריכים גם להפוך את כיוון סימני אי השוויון. אז 1 גדול מ הערך המוחלט של סינוס X חלקי הערך המוחלט של X, שגדול מ הערך המוחלט של קוסינוס X. עכשיו נשאל את השאלה. יש לנו את הערך המוחלט של סינוס X חלקי X, נתחיל בזה. האם קיים מצב שבו סינוס X חלקי X הוא שלילי? ברביע הראשון או ברביע הרביעי, האם קיים מצב שבו סינוס X חלקי X הוא ביטוי שלילי? ברביע הראשון, סינוס X חיובי ו-X חיובי. חיובי חלקי חיובי יוצא חיובי. ברביע הרביעי, סינוס X שלילי, כן, ערך ה-Y הוא שלילי, וגם הזווית שלילית, כלומר, גם X הוא שלילי. אז ברביע הרביעי, סינוס X חלקי X יהיה שלילי חלקי שלילי, שזה שוב חיובי. אז סינוס X חלקי X תמיד יהיה חיובי. כלומר, אפשר להוריד את סימני הערך המוחלט, ואפשר לכתוב 1 גדול מ סינוס X חלקי X, ועכשיו נבדוק באותה צורה את האגף הימני. ברביע הראשון והרביעי אנחנו בתחום שבו x הוא בין מינוס חצי פאי לבין חצי פאי. הזווית נעה בין מינוס חצי פאי לפלוס חצי פאי, אלה הרביעים הראשון והרביעי. האם קוסינוס x יכול להיות שלילי? קוסינוס הוא ערך ה-x כאן, ולפי ההגדרה ברביע הראשון וברביעי, ערך ה-x של הנקודה, לא הזווית, הוא חיובי. אז אם זה חיובי אפשר להיפטר מסימני הערך המוחלט כאן. ועכשיו אנחנו מוכנים להשתמש בכלל הסנדוויץ'. נמחק את כל החלק התחתי. ועכשיו שאלה. מהו הגבול כאשר x שואף ל-0 של הפונקציה y שווה 1? ובכן, הפונקציה 1 תמיד שווה 1. אז אפשר לבחור את הגבול כש-x שואף לאינסוף, או כש-x שואף לפאי, או כל דבר, זה תמיד יהיה שווה 1.
אז כש-x שואף ל-0, זה שווה 1. ומהו הגבול כאשר x שואף ל-0 של קוסינוס x? גם זה קל. כש-x שואף ל-0, קוסינוס x הוא פשוט 1. זו פונקציה רציפה, אז הגבול הוא 1. עכשיו אנחנו מוכנים לכלל הסנדוויץ'. כש-x שואף ל-0, אז הפונקציה הזו שואפת ל-1, והפונקציה הזו שואפת ל-1, והפונקציה הזו, הביטוי הזה, נמצא באמצע. ואם הוא נמצא בין שתיהן, וזו שואפת ל-1 שאנחנו מתקרבים ל-0, וגם זו שואפת ל-1 כשאנחנו מתקרבים ל-0, והביטוי הזה נמצא ביניהן, אז גם הוא חייב לשאוף ל-1 כש-x שואף ל-0. אז אנחנו משתמשים בכלל הסנדוויץ' באמצעות אי השוויון והמשוואות האלו. ואז אנחנו אומרים, לפי המשפט, וכיוון שזה נכון, וזה נכון, וגם זה נכון, אז הגבול של סינוס x על kx, כש-x שואף ל-0, הוא 1. זה צריך לתת לכם את האינטואיציה. דרך אחרת לחשוב על זה, היא שכשנקטין את הקו הזה יותר ויותר, כך שהזווית שואפת ל-0, x שואף ל-0, אז השטח הזה והשטח הזה מתלכדים, והשטח שביניהם צריך להתלכד עם שניהם. אם תרצו לראות את זה בצורה גרפית, סרטטתי גרף של הבעיה, כדי שתאמינו שמה שעשינו נכון. אז אמרנו שאחת תמיד גדול מסינוס x חלקי x, שתמיד גדול מקוסינוס x, בתחום שבין מינוס חצי פאי לחצי פאי. וכמובן הביטוי הזה לא מוגדר ב-x שווה 0, אבל אפשר לבדוק מה הגבול. הקו הכחול הוא הפונקציה y שווה 1, בתחלת יש לנו את קוסינוס x, וזה הגרף של סינוס x. הנה, אפשר לראות את זה כתוב כאן למעלה. אז זה סינוס x חלקי x, הקו האדום, בתחום שבין מינוס חצי פאי לבין חצי פאי, ברביע הראשון והרביעי, הוא תמיד נמצא בין שתי הפונקציות. תמיד בין הקו הכחול לקו התחלת. אז זה נותן לנו אינטואיציה לגבי מה ניתן לעשות עם כלל הסנדוויץ'. אנחנו יודעים שהגבול כשהקו בתחלת מתקרב ל-0 הוא 1, ואנחנו יודעים שהגבול כשהקו הכחול מעליו מתקרב ל-0 הוא 1, והקו האדום הזה תמיד נמצא בין שניהם, אז גם הוא שואף ל-1. זהו. זו הייתה ההוכחה בעזרת משפט כלל הסנדוויץ' וקצת טריגונומטריה ויזואלית שהגבול כש-x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x הוא 1.